כולם שומעים, אני מקווה. אנחנו הולכים היום לטייל באזור רגע אחד. אוקיי, אם תוכלו להעביר את המכשירים לשקט, זה יהיה מאוד אדיב מצדכם. אני גם אעשה את זה. אנחנו הולכים לאזור שיש בו מוקד אחד בולט מבחינה היסטורית. זאת חורבת בית עיטב, גן לאומי בית עיטב למי שמכיר את זה. מעבר לזה, זהו אזור די מוקד מבחינה היסטורית. כלומר, לא כותבים עליו הרבה, וזה לא בכדי. כשאנחנו מדברים קצת על השטח, אז אתם יודעים, יש מזרח לנו, יש את כמר חברון שמסתיים בהר גילו, גובה כ-1,000 מטרים במקומות הגבוהים שלו, הולך טיפה מערבה משם, פחות או יותר על ציר בית נווה דניאל וכן הלאה. יש את כמר רמאללה שהולך מעמק האלה דרך נס הרים, מעלה החמישה. ביניהם אנחנו נכנסים לקער של אזור ירושלים, שהוא שונה מהרבה מאוד היבטים. אני לא אדבר יותר מדי על הדברים האלה, אנחנו נראה אותם טוב יותר, מאוחר יותר. יש לנו פה את הנחל הגדול, נחל סורק, שתכף נראה את נהיה במקום טוב יותר כדי לדבר עליו, אז נדבר עליו שם, שמנקז אליו שטחים מאוד מאוד גדולים. יש לנו גם כן מעט מאוד יישובים שהם יישובים גדולים. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על יישובי במת ההר, כמו יישובים, לא נדבר על חברון, אבל אפילו בית לחם ואחרים, אנחנו מדברים על יישובים גדולים. פה בסביבה אנחנו מדברים לאורך ההיסטוריה על יישובים קטנים. יישובים קטנים ודי נטולי היסטוריה. כן, הוציא את ההבזק של בתיר איתה. אנחנו לא שומעים על המקומות האלה יותר מדי לאורך ההיסטוריה. אלה מקומות שנמצאים באזורים משניים. עכשיו, יש לזה סיבות שנובעות מהשטח. אין פה יותר מדי אדמה, המעיינות, עם כל הכבוד למעיינות כמו סטף או צובה, שהם המעיינות הדי גדולים פה בסביבה, הם לא משתווים למעיינות שנמצאים בראש אמות המים לירושלים או דברים מהסוג הזה, זה בכלל לא באותה ליגה. האדמה הראויה לעיבוד שם וכאן הם שתי ליגות שונות. כל הדברים האלה מביאים לכך שהיישוב פה הוא די דל, ולכן אנחנו נלך פה באזור שמבחינה היסטורית במרכאות הוא קצת משעמם. זהו, אנחנו פה, כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו הולכים פה בנוף שהוא משולב של יער נטוע ומשהו דמוי צומח ים תיכוני שכיח. לא בדיוק התקופה הטובה לעשות טיולי בוטניקה פה, או אולי כן לאנשים שמתמחים יותר בדברים האלה. ואנחנו נרד פה בגמת ירידה לכיוון בית עיטב. שם אנחנו ניתן הסבר מאוד מאוד נרחב על מה שאנחנו רואים שם. התצפית כמובן הרבה יותר טובה. ונרד חזרה אחר כך דרך עין חוד בכיוון חזרה לכיוון תחילת המסלול שלנו. זהו.
אם יש שאלות אני אשמח לענות עליהם. אין, אז זה טוב. כן. אמרת שהאזור הזה פחות אטרקטיבי מאשר הר, אז מה חיפשו הצלבנים פה? למה דווקא פה? כשנגיע לצלבנים נדבר עליהם. בינתיים אנחנו לא רואים פה צלבנים. אז בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם. אנחנו ממשיכים עם הסימון הכחול. באיזשהו שלב יש פיצול שמאלה לירוק, בסדר? אז לקחת שמאלה לירוק, לכיוון אחלה מערה. ואז אנחנו באיזשהו שלב נפגוש שם באיזשהו מקום סימון אדום לתוך החורש. שם תהיה את המשימה האתגרית של היום, זה הטיפוס. ומי שירצה אולי ניקח שם סטייה באמצע הטיפוס לראות את אין סופלה שהוא... סופלה, כן. אולי אחרי החוף נראה שם טיפה מים, הוא גם יתמוטט, יש שם התמוטטות של הבולדרים. ונמשיך את הטיפוס אחד, טיפוס אחד, כן? טיפוס. אל המצודה. אוש, שייס. כמו כן, כל אחד יגיע פה על דעת עצמו לטיול הזה. חברות וחברים, קודם כל אני מבקש שככל שאתם יכולים תתפזרו. דבר שני, אנחנו פה ליד מעיין שנקרא סופלה, שהוא מעיין נקבע כמו רבים וטובים כמותו באזור הרי ירושלים. כן, שפעם היו זוחלים ונכנסים אליו, היום הייתה שם התמוטטות בפנים, ככה שאפשר לזחול קצת הרבה פחות. אבל אוקיי, כן, קצת התמצאות, השביל הירוק שהלכנו בו עד לפני כמה דקות, הוא יורד בנחל המערה, מגיע למערת התאומים ליד מחסיה ו... בזנוח. מה? מסתיים בזנוח. כן, זה השביל הירוק. עולים ממנו לכיוון סופלה, היה פה כפר שנקרא אלר הסופלה, היה כפר קטנצ'יק. ומה שיש פה, המעיין הזה הולך לשנים קדומות יותר לדעתי. כלומר, עם כל הכבוד לאלר הסופלה, אני... קשה לי להאמין שאנחנו רואים פה את שרידי המדרגות החקלאיות שלהם פה. כלומר, לא. כלומר... הצמחייה פה כמעט כולה היא צמחיית בר, אין פה עצים מבויתים וכיוצא באלה דברים. פה ושם מבצבץ לו איזשהו זית, אבל תכלס אנחנו נמצאים פה באזור שהוא אזור של צמחיית בר, גם לא כל כך מדרגות. על כל פנים היה פה איזשהו מעיין שהשקע פה שטח קטן, כמו שהרבה מהמעיינות. ושוב אני חוזר על העניין הזה, כפרים קטנים, מעיינות קטנים, בורות שסיפקו להם מים אחרת, אבל בסך הכל התנאים הגיאוגרפיים שיש פה הם לא תנאים שמאפשרים התיישבות מסיבית, ולכן כשאין התיישבות מסיבית האזור הופך להיות לחשוב פחות. הזכירו פה, אנשים דיברו על כך שמעבר לדרך שנמצאת מדרום, לרכס שנמצא מדרום לנו, אנחנו כבר נדבר על זה, נמצאת הדרך המכונה דרך הקיסר שעולה בשלוחת מטה. אנחנו כבר נדבר על זה כשנהיה בבית איתב ותהיה לנו תצפית. כן, סליחה, תודה שאתם מהירים. אמרתי שהדרך מעבר לרכס שנמצא מדרום לנו נמצאת שלוחת מטה שעליה עוברת הדרך המכונה דרך הקיסר, דרך רומית, הדרך הראשית מירושלים לבית גוברין. אנחנו נדבר גם על דרכים אחרות שעוברות פה, אבל בוודאי קיומה של דרך סוחב אליה דברים נוספים. אבל אנחנו פה נמצאים בצל של הדרך, אם אני יכול להשתמש במושג של מדבר יהודה בצל הגשם, אז אנחנו בצל של הדרך הזאת. יש את הרכס הזה שמאוד יפה לעבור אותו באביב, אבל זה לא פשוט, אף אחד לא עובר פה סתם בשביל הכיף, בסך הכל מקומות שהם די נידחים ודי שכוחי אל. זהו, שאלות. לאיפה אנחנו ממשיכים עכשיו? אנחנו עולים לבית איתב, בשביל האדום. זה המעיין אומרים. טוב, בסדר.
ננסה לצלם פה, להפריד פה מה... בואו נצא בדיוק. מעיין יבש. כמו שאומר, הייתה התמוטטות. אבל הכל יבש. העדפתי את החורשה הזאת על פני החורשה למעלה, היא הרבה יותר מרווחת. נעים פה, אני מקווה שזה בסדר מבחינתכם. אנחנו נחלק פה את ההדרכה בעצם לשתיים. נחלק את ההדרכה לשתיים. הרוב הגדול יערך פה, וחלק נוסף יערך למעלה. כן, הפתגם הבדואי אומר שהצל של האבן עדיף על הצל של העץ, ולכן היה אפשר לשבת בתוך הכמרונות של בית איתב. יש עם זה שתי בעיות. אחת, שאני לא אוהב כמרונות בני 800. אתה אף פעם לא יודע מה קורה איתם. ודבר שני, בימים האלה של הקורונה וזה, עדיף להיות כמה שיותר בשטח הפתוח. נחמד פה. רוח נעימה. עכשיו תפקיד שלי לייבש אתכם קצת. 800 מחזיקים יותר טוב מאשר כמו בני 50. הם החזיקו עד עכשיו. עכשיו נקודה נוספת, ראיתי פה קודם ילד שטיפס על אחד העצים. העצים האלה הם עצים די קשישים. לא לסמוך עליהם שהם יסחבו את המשקל שלכם. תראו מה קרה לעץ הזה, זה שבר טרי. קורים דברים כאלה. תשתדלו לא לעשות את הדברים האלה, לפחות לא כשאני נמצא פה. ולגבי העניין, בית איתב. מיקי, רק תדביק את זה לשפתיים, פשוט להדביק. בית איתב. זה מקום שיש לו כמה וכמה פרצי היסטוריה. אמרתי לכם, האזור הזה הוא אזור שלא... כתוב עליו הרבה ולא נלמד עליו הרבה, כי הוא אזור שהוא די זניח. עכשיו, דיברנו קודם על הדרך שעוברת בשלוחת מטה, דרך הקיסר, הדרך הרומית הראשית, ירושלים, בית גוברין, כן, איליה קפיטוליניה, לאוטרופוליס, אם ניקח את השמות הרומיים שלהם, דרך ראשית. דרך נוספת, דרך רומית נוספת, עוברת בוואדי מתחתנו, נחל דולב, כן? ככל שידוע לי, זה שם שם שיצא איכשהו לוועדת השמות. דולבים לא צומחים בשטח בר באזור הזה, ככל שידוע לי. אבל הנה, נחל דולב, יש שם דרך רומית. כן, איך אנחנו יודעים את זה? יש מאמר מדהים, כן? כן, בשנים האחרונות מכללת כנרת בראשותו של פרופסור חיים בן דוד עשו אוסף או תיעדו את כל הדרכים הרומיות ואת אבני המיל הרומיות שיש פה באזור והעלו את זה לאיזשהו אתר אינטרנט. אבל ב-1917, תוך כדי מלחמת העולם הראשונה, יצא מאמר ענק של איש בשם פטר תומסון בכתב העת של החברה הגרמנית לחקר ארץ ישראל, ושם הוא רשם את כל אבני המיל שהיו ידועות בזמנו. וזה בערך משהו כמו 80% ממה שאנחנו מכירים היום. מיקרופון, לא שומעים. אמרתי שהמאמר הזה של תומסון כולל כ-80% מכלל אבני המיל, כולל זאת בנחל את הדרך הרומית בנחל דולב. הדרך הזאת מתחברת לדרך הקיסר מזרחה מכאן באזור חוסן בתיר, ומשם היא ממשיכה לירושלים. בתוך בתיר יש את המעיין עם הסימן של הלגיון. כן, טוב, בתיר... איזה מעיין? בתיר צריך לומר, זה מקום... היי, אתה לא תולך לאכול את זה.
בתוך בתיר, בתיר זה מקום גדול, כן, יש שם את חורבת אל יהוד, מזוהה כביתר של מרד בר כוכבה, בתוך בתיר יש מעיין יפהפה, בתוכו יש כתובת של הליגיון העשירי שהשתתף כנראה במצור של ביתר. אני לא הולך לשתף אתכם במחשבות שיש לי על הדבר הזה, בסך הכל אתה רואה את הגבעה הזאת של ביתר ואתה אומר מה זה, אבל אוקיי, נשים את זה בצד. אנחנו ביום בבית איתב. אז בבית איתב יש היסטוריה, יש ארכיאולוגיה שיורדת לתקופות קדומות, אנחנו נראה את זה, לא נראה את התקופות הקדומות, עיקר מה שרואים זה מהתקופה העותמנית, שמשולב בזה מבנה, שהשתלב בתוך מבנה צלבני. מי שמכיר מקום כמו מגדל צדק, אז גם שם יש גרעין ביזנטי, צלבני, עותמני, כן, ובניין שנבנה בשיטת לגו, אותו דבר בצובה. גם, תודה. ואגב, מי שרוצה להוסיף, בבקשה. כן, כלומר, הבניינים האלה נבנים בלגו, כלומר, כל פעם בא מישהו ומוסיף את הקוביות שלו, ועושה את זה. עכשיו, אנחנו לא יודעים על המקום הזה, אנחנו יודעים שהוא היה קיים בתקופה הרומית, אבל מה היה פה אנחנו יודעים פחות. עכשיו, מה זה אומר יודעים פחות? המקום הזה, יש המנסים לזהות אותו עם מקום שנקרא עין תו. כן, הוא מקום שמופיע בגמרא. אני הולך לצטט את הגמרא, אז כדאי שנחזיר את הכיפה לראש. המקום הזה מופיע, מופיע בגמרא מקום, אומר רבי יהודה הנשיא לרבי חייא, לך לעין תו ותקדש את החודש. כן, רבי יהודה הנשיא שיושב בגליל, שולח את רבי חייא לעין תו ולך תקדש את החודש. ראש השנה. ושלח לי סימן, דוד מלך ישראל חי וקיים, גמרא די מפורסמת. אממה, עין תו זה שם שמופיע כמה וכמה פעמים במרחב. הוא מופיע במפת מדווה, והוא מופיע שם בין יבנה ללוד, שזה מרחב מאוד מאוד הגיוני כשמדברים על התקופה של לפני מרד בר, של לפני מרד בר כוכבה, כל התקופה של דור יבנה, הגיוני שהדברים האלה מתנהלים שם. ככה חושבים אנשים כמו שמואל קליין ויהושע שוורץ וזאב ספראי ושמואל ספראי וכיוצא באלה, ואף אני הקטן באלפי ישראל גם חושב ככה, שזאת עין תו. אחרים חושבים אחרת. ראיתי חוברת מקסימה שכתב יהודה עציון, שנקראת כזה ראה וקדש. חוברת של 25 עמודים, שני עמודים מהם זה הערת שוליים שעוסקת בזיהוי של עין תו, והוא מציע שזה כאן. עכשיו, תראו. אפשר להזכיר אותך? יושב פה עמיחי שוורץ, דוקטור עמיחי שוורץ, ידידי ועמיתי, והוא עשה דוקטורט על היסטוריה פרחי, והיסטוריה פרחי כתב איך מזהים שמות, איך מזהים יישובים, איך? איך אנחנו יודעים? השמות משתמרים, נכון? אז כשאנחנו הולכים לבתיר, אנחנו אומרים, וואלה, זה מצלצל לנו ביתר. וכשאנחנו הולכים לבית לחם, אנחנו אומרים שזה מצלצל לנו כמו בית לחם. כן? וכיוצא באלה דברים שאנחנו מכירים את זה על ימין ועל שמאל פה בארץ. אבל צריך להגיד על זה, להוסיף על זה את הקומה הנוספת שהוסיף, שבנה פרופסור יואל אליצור. הוא אומר, תשמעו, אוקיי, השתמרות שמות
זה שהשם איכשהו משתמר, וב' שהוא נמצא בהקשר הגיאוגרפי הסביבתי הסביר של מה שקורה. כלומר, זה לא תנאי אחד. כן? כי שמות, צריך לומר על התקופות הקדומות, אנשים, לא הייתה פה ועדת שמות, ואנשים קראו למקום איך שהם רצו. ואף לא שאלו את אף אחד, והם קראו למקום באלפי שמות שונים ומשונים, כי בא להם. ואין תו, המעיין הטוב או משהו מהסוג הזה, זה שם שאתם יכולים לראות אותו המון. אני אתן לכם דוגמה. יש עיר שנקראת עין תב. היא קיימת היום. היא נמצאת בטורקיה. נראה אתכם. כן? מה? איזה עיר שנקראת עין תב בטורקיה של ימינו קיימת היום? מה? לא, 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 לא. מה כן? מה? בקשקר? לא. לא, אין תו. אנקרה. אוקיי. אין תו זה טוב, זה טוב. משם באה משפחת אנטבי. והיום קוראים לזה גזיאנטפ. כשאתם איכשהו מרגילים את האוזם, את הבית שהופכת לפי, כן? אז יש לכם את זה שם. אז גזיאנטפ. עכשיו, כפר טוב או כפר תו השתבש ברבות השנים לקורדובה בספרד, כן? היו שם פניקים, זוכרים? בקיצור, זה יכול ללכת לכל מיני מקומות, אז לא צריך להתלהב יותר מדי מזה ששם משתמר, כן? עכשיו, גם מי שטוען שהיה פה מקום שקראו לו כפר תו או אין תו, או איך שזה לא תרצו, לא שולל את זה שהיה אחד שם, כן, באזור יבנה. ואם אני אקח את זה עוד, כן, לכיוון היותר ציני, אז אם יש כפר טוב, אז ברוב אזור בית גוברין יש גם כפר ביש, כן? ואם מישהו רוצה ללכת על שמות של אנשים, אז לא רחוק מפה נמצא מנזר בית ג'ימל, על שמו של רבן גמליאל, ואם אני ארצה להיות ציני, אז אין טאב על שם עבדו, טאבי עבדו של רבן גמליאל. אז אפשר ללכת גם לכיוונים האלה אם רוצים, אבל תכלס לא קונה. כלומר, יש פה את האפשרות לקחת את הדברים ולהגיד, ישתמר השם, סבבה, כמו שאומרים במקומותינו, אבל, עם כל הכבוד, יש מקום, הוא מתועד, יש עליו מסורות מפה ועד להודעה חדשה, חז"ל דיברו עליו, מופיע במפת מדווה, מופיע במפקדים העות'מאנים, אין שום סיבה לחשוב אחרת. לא הבנתי, במפת מדווה זה כן מופיע כאן או שזה לא מופיע? הוא מופיע ליד בין יבנה ללוד. לא פה. כן, ככל שאפשר לסמוך על מפת מדווה בתור משהו טופוגרפי, אבל... אוקיי. מפה אנחנו עוברים... זה אני? זה לא הצליל של הטלפון שלי בכלל. לאן הגענו? מה יהיה? סליחה. התנצלותי הכנה. אנחנו מגיעים לתקופה הצלבנית. כמה דברים בקשר לתקופה הצלבנית. קודם כל, יש לי תפיסה מאוד מאוד אזרחית של התקופה הצלבנית. רוצה לומר, אני בדעה שבמשך כמעט 90 שנים שחלפו מאז שהגיעו הצלבנים הראשונים ב-1099 ועד קרב קרני חיטין, מה שעניין את האנשים שגרו פה באזור היה לקום בבוקר, ללכת לעבודה,
להביא אוכל הביתה, ללכת לישון וכך הלאה. כן, זה לא עניין אותם, לא קרבות ולא דברים מהסוג הזה. מדי פעם היו מלחמות, אנחנו מכירים את זה גם מתקופות שונות ומקומות שונים, אבל בסך הכל אנשים חיו את חייהם האזרחיים, וחלק גדול מהחיים שלהם התנהל על פי הכללים האלה. נשאלתי קודם, מה הם חיפשו פה? אז הם חיפשו פה פרנסה. כלומר, המצודה הזאת שנמצאת פה מעלינו, הייתה שייכת לבן אדם, במקרה אנחנו יודעים גם מי הוא. זה היה אציל מספיק חשוב כדי שהוא יופיע בתעודות. כיום, אגב, למי שמתעניין בזה טיפה הלאה, חלק ניכר מהתעודות הצלבניות תורגמו לאנגלית, לא צריך לשבור את השיניים עם לטינית או צרפתית עתיקה, תורגמו לאנגלית והועלו לאינטרנט, באתר אינטרנט חינמי, שאפשר להגיע אליו ולקרוא אותם לכל מי שיש בעיות להירדם בלילה. כאילו לקרוא את זה עוזר להירדם. מאוד. מיקי. כן. אבל כשהם הגיעו פה לירושלים במסעות שלהם, כן? כן. הם תכננו להישאר או תכננו לחזור? לא, או שלא תכננו כלום? הם תכננו להישאר, ברור שהם תכננו להישאר. הם הגיעו גם עם נקבות? לא. או הגיעו עם מעט. יש, תודה על השאלה. כלומר, בכל חברת מהגרים, במיוחד בתקופות קדומות, רוב המהגרים הם זכרים, כן, בדרך כלל זכרים רווקים צעירים, כלומר זה האוכלוסייה הכי מהגרת, כן, במשך כל התקופות אלה האנשים שמהגרים והם מתחתנים עם נשים מקומיות, בדרך זו או בדרך אחרת הם מנצרים אותם, הם עושים כל מיני דברים בדרך, אבל תכלס הם הופכים, הם מתחתנים עם נשים מקומיות. זה, יש לך יבשות שלמות שהם ככה, אתה יכול לראות מה שקורה באמריקה הלטינית, אתה רוצה, יכול לראות את זה באלף ואחד מקומות, זה הנועל פחות או יותר הרגיל. יוונים אורתודוקסים, אבל הם התחתנו. עם נוצרים שהם מוצא יווני אורתודוקסי או... לא, הם לקחו מוסלמיות והטבילו אותם ויאללה. לא... כן, הם התחתנו, חלק מהם הגיעו עם בנות זוג. לא הרבה. כן, תמיד. הם הגיעו לכאן. והם הגיעו כדי להישאר, וכשהם הגיעו להישאר, חילקו את הנחלות, כן? הנחלות היו שייכות למלך, כן? בעולם של ימי הביניים, כשמדברים על עולם פאודלי, אין שטחים שהם הפקר. כל שטח שייך למישהו. אז השטח שייך למלך, והמלך מחלק את הנחלות שלו נסיכים, לרוזנים, לדוכסים, למי שזה לא יהיה, והם מחלקים את זה הלאה. אבל אין דבר כזה שהוא שטח, שהוא שטח הפקר. אז מי שהיה מקורב יותר לצלחת, והיה מקורב יותר למלכות, קיבל נחלות טובות יותר, ומי שהיה פחות מקורב קיבל נחלות פחות טובות, אבל כולם קיבלו נחלות, והנחלות האלה תפקידן היה לאפשר לאנשים להתפרנס מהן בכבוד. כלומר, זה פחות או יותר התפקיד שלהם, ויש לזה גם כן איזשהו ביטוי ברשימת חובות שכל אחד משלם בשביל הנחלה שלו. כלומר, אם הייתה העיר בקיסריה, הייתה חייבת, הנחלה שלה הייתה חייבת ב-25 אבירים לצבא הממלכה. זה דרך שבה משלמים את המיסים, שוב, בעולם הפאודלי, שזה עולם שמבוסס הרבה מאוד על כלכלת חליפין ולא על כלכלה בכסף, כן? אז אתה במקום לבוא ולשלם מס הכנסה או מס קורונה או מס ערך מוסף, אתה שולח איקס אבירים לצבא הממלכה, ובזה אתה משלם את חובך לחברה או למלך, כן? אבל
אם אנחנו נותנים את הסיפור. זה פחות או יותר התוכנית שבה זה עובד. ויושבת פה משפחה שהמרכז שלה הוא בבית עיטב, והשטח שלה הוא שטח לא קטן, פחות או יותר משתרע על השלוחה הזאת שאנחנו עומדים עליה. לא ניכנס כרגע לזיהויים המדויקים. אנחנו מכירים את גבולות הנחלה שלה, כי קורא לסיפור, לאיש הזה סיפור מעניין. מה שמו? יוהנס גוטמן. איש טוב, כן. האיש הטוב הזה מוזכר בכרוניקה החשובה ביותר של התקופה הצלבנית, ספר ההיסטוריה שכתב ויליאם מצור, הארכיבישוף של צור, שמת בשנת 1183-4, לא ברור מתי, אבל הוא מכסה את כל התקופה מהכיבוש הצלבני ועד שהוא מפסיק לכתוב. והוא כותב שהמלך בלדווין השלישי היה באמצע קרב ונקלע למצוקה, ולמזלו הטוב אותו יוהנס גוטמן היה בדיוק בסביבה, וזה היה מזל טוב, כי לאותו יוהנס גוטמן היה את הסוס הכי מהיר בממלכה. אמרו לו, אוקיי, רד מהסוס, תן אותו למלך. והוא ירד מהסוס ונתן אותו למלך, והמלך נמלט על חייו וניצל, ויוהנס גוטמן נפל בשבי. ועכשיו קורה סיפור מעניין. חולפות כמה שנים ויש תעודה. מיקי, למעלה. קיימת תעודה. התעודה הזאת מספרת שאותו מלך שיוהנס הציל, בטובו הגדול, מסכים שהמשפחה של אותו יוהנס תמכור את הנחלה שלו, שגבולותיה הם א', ב', ג', ד', כדי למכור אותה לכנסיית הקבר, שהארכיון שלה שרד, כדי שלמשפחה יהיה כסף לפדות אותו מהשבי. עכשיו, הסיפור הזה הוא סיפור נורא מעניין, כי הוא בדיוק מצייר את היחסים שבין האדון לבין הווסל. חובתו הגדולה של המלך, של האציל, למסור את חייו כדי שהמלך, איך קוראים לזה? ישרוד בחיים. ולכן, כשאומרים לו לרדת מהסוס, הוא יורד מהסוס והוא נופל מהשבי. עכשיו, תגידו שהמלך יהיה נחמד מספיק ויפדה אותו מהשבי? לא. הוא עשה את מה שהוא חייב. הוא הציל את חייו של המלך, כי זה מה שמחייב אותו החוזה הפאודלי, והחוזה הפאודלי לא מחייב את המלך לשחרר אותו. המלך פה בטובו מאפשר למשפחה שלו למכור את הנחלה שלו לכנסיית הקבר, כי הרי בסופו של דבר את הנחלה הוא לא קיבל מאלוהים, הוא קיבל מהמלך. וצריך את הרשות של המלך, ואכן המלך מוסר את הנחלה שלו, המשפחה מוסרת את הנחלה, מוכרת את הנחלה לכנסיית הקבר, ומשחררים אותו מהכלא, ועכשיו הוא בן אדם חופשי ומאושר ומרושש. מה עם הסוס? הסוס? עשו ממנו כנראה סטייקים, אני יודע. איפה היה בכלא? אצל המוסלמים בדמשק. כן, זה בדיוק הסיפור, הוא באמת מתווה את קווי התיחום בין החובות והזכויות של המלך אל מול הווסלים שלו ושל הווסלים כלפי המלך. אז ככה, פתאום, אגב, זאת הסיבה שאנחנו יודעים על בית עיטב בתקופה הצלבנית, נקודה, כן? שזה מופיע באותה תעודה, שזאת תעודה נדלנית,
כן? היא לא מספרת לנו סיפור. הסיפור, אנחנו מכירים אותו בגלל שאנחנו יודעים, רגע, זה אותו אחד שנתן את הסוס. מהרגע שהוא ירד מהסוס, ויליאם מצור הפסיק לדבר עליו, אנחנו לא יודעים, הוא לא מספר שהוא נפל בשבי, שהוא סבל, וכן הלאה וכן הלאה, אבל אנחנו עושים אחד ועוד אחד, כן? הנה, הבן אדם הזה היה בקרב, נפל בשבי, או מסר את הסוס שלו, הגיע לשבי, ועכשיו המלך נותן לכנסיית, למשפחה שלו את, את הזכות למכור את הנחלה שלו ולהחזיר, לפדות את אבי המשפחה מהשבי. זה הנדלית מוזכר שזה המטרה של המכירה? כן. זה דבר באיזו תקופה זה בבקשה? כן, יש שנה ויש תאריך מדויק. החלק הראשון או החלק השני של המלוכה? ראשון. כן, זה המלך בלדווין השלישי. כן, אנחנו יודעים בדיוק. למה אני לא נכנס פה לכל הפרטים, אבל תכלס. איזה קרב מדובר? קרב בצפון. זה לא קרני חיטים? לא. זה 30 שנים לפני. היו קרבות, היו כל מיני אימותים על קו הגבול, הנה עוד אחד, בום. אבל הנה זה בדיוק הסיפור, כן? עכשיו, מה עוד? תראו, יושבת משפחה בבית איתב, אנחנו נראה, זה יופי של בית. המשפחה יושבת שם, גרה, חיה את חייה, אבל למקום הזה, למרות שהוא יושב בין שתי דרכים רומיות, אין חשיבות גדולה מדי בתקופה הצלבנית. כלומר, מי שרוצה לעלות ממישור החוף לכאן, להרי ירושלים, לא חייב לעלות דרך בית עיטב. כן? אגב, יש גם כן אתרים צלבניים מעבר לרכס, כן? כשאנחנו מדברים על הרכס של שלוחת מטה, אז מעבר לרכס הזה יש את חורבת תנור ועוד כל מיני מקומות, והם נמצאים למטה, עמוק בתוך הוואדי, לא שומרים על שום דבר. כן, חוות חקלאיות שבהם אנשים חיים את חייהם, מעבדים את השדות, כלומר, לא הם, שולטים על האוכלוסייה המוסלמית שגרה פה בסביבה, לוקחים ממנה את המיסים שצריכים וחיים חיים לגמרי לא רעים. כלומר, זה פחות או יותר מה שקורה פה. זה לא שהמקום הזה הוא משמש איזשהו מבצר, כי פשוט אפשר לעקוף אותו כל כך בקלות. כלומר, אם אני רוצה לעלות לאזור ירושלים, אז אני אעלה, אתם יודעים, בכביש בר גיורה. למה אני צריך לעבור דווקא פה? כלומר, אין סיבה של ממש, כן? צריך לזכור שכל מה שאנחנו מייחסים, יש מאמר יפהפה של רוני אלנבלום על הסיבות הגיאוגרפיות של הקמת המבצרים הצלבניים, ושם הוא נותן שש סיבות שונות, שאחד מתאים לזה, אחת מתאימה לזה, אחת מתאימה לזה, אבל אין פה איזושהי יד מכוונת שכולם יכולים לדבר על זה, ועל פניו אין איזשהו מתכל שאומר אנחנו נבנה מבצר כאן ואנחנו נבנה מבצר פה ואנחנו נבנה, אלא כל אחד בונה מבצר בנחלה שלו. ואותה משפחה, משפחת גוטמן, מסתכלת ומסיבות, נקרא לזה מיקרו-אסטרטגיות, כלומר, כשהוא מסתכל על הנחלה שלו, איפה הוא יבנה את המבצר, אז הגיוני שהוא יבנה אותו פה למעלה, שמי שירצה לעשות בעיות יגיע כשהוא מתנשף ועייף, כמו שאנחנו מגיעים עכשיו, ולא שיצטרך לשבת במקום כזה או אחר. אבל אני, לפני שאני אסגור את העניין הזה, אני אזכיר שלא רחוק מפה, יש את המבצר של בית גוברין, ומבצר בית גוברין נמצא למרגלות גבעה. כלומר, תסתכלו פעם הבאה שאתם עוברים ליד המבצר הצלבני של בית גוברין, עובר בינו לבין הגבעה כביש קריית גת חברון, כן, חוצה יהודה, וממש מעליו יש גבעה. כלומר, מישהו בנה מבצר למרגלות גבעה. למה לא על הגבעה עצמה? וואלה, לא יודע. באמת שאני לא יודע, אבל הוא בנה אותו שם.
עכשיו, הוא לא היה עיוור, זאת גבעה טבעית, יש עליה שרידים מהתקופה הביזנטית, זה לא משהו שצמח בן רגע או משהו מהסוג הזה, יש שם את כל הדברים האלה, ובכל זאת מישהו ראה לנכון לבנות את המבצר למטה ולא למעלה. למה? ככה? לא יודע. ברור שהוא לא היה טיפש, ברור שהשיקולים שלו היו שונים מהשיקולים שלי. כן, אם היו אומרים לי לבנות במרחב בית גוברין מבצר, כנראה שהייתי בונה אותו על הגבעה ולא למרגלותיה. אבל הוא ממש בנה מבצר למרגלות הגבעה. אז הדברים האלה הם מאוד משתנים לפי כל מיני שיקולים שאפשר לשקול אותם כאן ואחרת, ובזה בעצם אנחנו סוגרים את התקופה הצלבנית. אז האמירה שהייתה רשת מבצרים שהיו באיזשהו מערכת, בעצם כמו זאת שאלה טובה מה שאתה אומר, ואני אתייחס רק לסוף שלה. לא, לא, לא. אני אתייחס רק לסוף הזה דברים שלך. נכון או לא נכון? אני בקטע הזה, אני אף פעם לא משתמש במושגים נכון או לא נכון. לדעתי, לא. כלומר, לא הייתה רשת. אבל יכול להיות שאני טועה. כן, צריך לזכור שגם המבוגרים שבינינו לא חיו בתקופה הצלבנית, ואנחנו לא יודעים מה שהיה שם. גם פראבר לא היה צלבני. גם פראבר לא היה צלבני, למרות שמי ש... אוקיי. למרות ש... איך קוראים לזה? מי שקורא את הספר שלו משוכנע שהוא עד ראייה, כלומר הוא כותב בכזאת התלהבות והזדהות וכן הלאה, שממש קשה לחשוב אחרת. אבל אני אומר, תשמעו, אני לא הייתי שם, לא יודע, לא נראה לי, כן? אם אתה מדבר איתי על רשת, אני מוכן להסכים עם כל מה שיש בין החוטים. אבל... המבצר בבית גוברין, הוא נבנה כמערכת של מבצרים שהקיפה את אשקלון, כי בזמנו את אשקלון הם לא הצליחו לכבוש עד 1150 ומשהו, ועדיין, עדיין למה, במיקרו, למה לא על הגבעה ודווקא מתחתיה? כמו שהיינו איתך בתל הסוער. מה? היינו איתך בטיול. כן. בתל הסוער. בסומל, נכון? בסומל, כן. זה כן על גבעה. סומל כן, אבל בית גוברין לא. כנראה שהם לא הרגישו איום, הם היו איום על אשקלון, אבל אשקלון לא הייתה איום עליהם. אתה יודע שדברים כאלה מתהפכים מדי פעם. מה שתגידו, כלומר, אני לא מתווכח איתך, כן? אני אומר, כן? יש ספר שאני אוהב מאוד שנקרא האומן ומרגריטה, ושם השטן אומר עובדות הם הדבר העיקש בעולם. עובדה היא שהמבצר נמצא למרגלות גבעה. מבחינה אסטרטגית של הצור על אשקלון, על לפלוש למצרים או להקיף את אפריקה, זה נהדר. כל הרעיונות האלה יפהפיים. מה זה משנה אם אתה נמצא בתחתית הגבעה או בעל הגבעה? כלומר, יש שיקולים כלליים ויש שיקולי מיקרו. כשאתה אומר, אוקיי, אנחנו רוצים לבנות מבצר במתחם בית גוברין, איפה אני אבנה אותו? אני הייתי בונה על גבעה, הם בנו למרגלותיה. זהו, אין לי יותר מה להגיד על זה. כן. סגרנו את העניין הזה. ברשותכם אני רוצה לעבור הרבה מאות שנים קדימה לתקופה העות'מאנית. בתקופה העות'מאנית המקום הזה ממצאים, דברים יותר קדומים גם כן יש להם, לא? יש פה ממצאים אבל לא רואים אותם. כלומר מצאו פה יופי, נו, ו אתה רואה מטבע? אמרתי, יש פה רומי, יש פה תקופה רומית, לא רואים אותה. אני לא יודע מה היה פה בתקופה הרומית. היה פה יישוב. ברשותכם, אנחנו עוברים לתקופה העות'מאנית. כן, אני לא אכנס פה ליותר מדי רזולוציה בתקופה העות'מאנית, אבל בשלב מסוים בתקופה העות'מאנית, כן, האימפריה העות'מאנית מגיעה לאזור אחרי שארץ ישראל, פרט
ההפסקה של הצלבנים נמצאת במשך כ-600 שנים, בעיקר תחת שלטון שמרוכז במצרים. כן, זה יתחיל סביב שנת 900 עם אחמד אבן טולון, יעבור לפאטימים, אחר כך יהיו הממלוקים, באמצע יושבים, כן, באמצע יושבים הצלבנים. אבל האיובים גם ברובם ישלטו על האזור הזה ממצרים. אני אומר את זה כי זאת תקופה שבה אנחנו בעצם רואים שלטון שהוא שלטון ששולט על הארץ מקרוב. והנה מגיעים העות'מאנים. והעות'מאנים יושבים באיסטנבול. ואיסטנבול רחוקה. ויש הבדל משמעותי אם אתה מטפל בחצר האחורית שלך, או שאתה מטפל באיזשהו מקום ככה רחוק, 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 כן, עם איזשהו נציב שיושב לך שם, ומאוד קשה לך לדעת ולשלוט על מה שקורה. והאימפריה העות'מאנית באיזשהו שלב מעבירה את השליטה לידי תקיפים מקומיים שעוסקים בגביית מיסים, ומעבירים את המיסים האלה לאוצר המדינה תמורת אחוז מסוים מגביית המס, מה שנקרא אלתיזם. והגבייה הזאת זה נעשה על ידי זכיינים, כלומר אותם אנשים משלמים בשביל לקבל את הזיכיון, והם גובים את המיסים ומתפרנסים מזה בכבוד. זה פחות או יותר מה שקורה. האזור הזה של ההר בארץ ישראל, ביהודה ושומרון, יש 24 כפרים שנקראים כפרי כס, או קורת אל קורסי, שבהם יושבים